ב-1898, מארי ופייר קירי גילו את הרדיום. מכיוון שנטען שיש לו תכונות משקמות, רדיום מוסף למשחת שיניים, תרופות, מים ומזון. בזכות צבעו הירוק הזוהר והבוהק, השתמשו בו גם במוצרי יופי ותכשיטים. רק באמצע המאה ה-20, הבינו שההשפעות המזיקות של רדיום כחומר רדיואקטיבי עולות על התועלות הוויזואליות שלו. למרבה הצער, רדיום הוא לא הפיגמנט היחיד שבעבר נראה לא מזיק או שימושי, אבל מאוחר יותר התגלה כקטלני. ההבנה המצערת הזו כוללת 3 צבעים ופיגמנטים שהשתמשנו בהם זמן רב כדי לקשט את עצמנו ואת הדברים שאנחנו יוצרים, לבן, ירוק וכתום. סיפורנו מתחיל בצבע הלבן. כבר במאה הרביעית לפני הספירה, היוונים השתמשו בעופרת כדי ליצור את הפיגמנט הלבן הבוהק שאנחנו מכירים היום. מה הבעיה? עופרת נספגת ישירות בגוף האנושי ומגיעה לדם, לרקמות הרכות ולרקמות מינרליות. כשהיא מגיעה למערכת העצבים, העופרת מחקה את התפקוד הנורמלי של סידן ומפריעה לו, מה שגורם לנזק שנע מלקויות למידה עד ללחץ דם גבוה. ועדיין השימוש בפיגמנטים רעילים אלה נמשך מעבר לתקופות ולתרבויות. לבן עופרת היה הבחירה הפרקטית היחידה לצבע שמן או טמפרה לבן עד המאה ה-19. כדי ליצור את הצבע, אומנים היו תוכנים בלוק של עופרת לאבקה, וכך נחשפים לחלקיקי אבק רעילים ביותר. השימוש הנפוץ בפיגמנט גרם לתופעה שנקראה קוליק הציירים, או מה שאנחנו מכירים עכשיו כהרעלת עופרת. אומנים שעבדו עם עופרת התלוננו על שיתוק, מלנכוליה, שיעול, רשתיות מוגדלות ואפילו עיוורון. אבל הדחיסות, האטימות והטון החם של לבן העופרת היו מפתים מדי עבור אומנים כמו ורמיר ומאוחר יותר האימפרסיוניסטים. אי אפשר היה לחכות את הזוהר שלו, והפיגמנט המשיך להיות בשימוש נרחב עד שנאסר בשנות ה-70. כמה שזה נשמע רע, האפקטים המסוכנים של הלבן מחווירים מול פיגמנט אחר שהיה בשימוש נרחב יותר, ירוק. 2 ירוקים סינתטיים שנקראו ירוק שיעילס וירוק פריז, יוצרו לראשונה במאה ה-18. הם היו יותר חיים וזוהרים מהירוקים הדי עמומים שיוצרו מפיגמנטים טבעיים, אז הם הפכו במהרה למועדפים על הציירים, כמו גם צבע לטקסטיל, לטפטים, סבונים, קישוטים לעוגה, צעצועים, ממתקים וביגוד. הפיגמנטים הירוקים האלה היו עשויים מתרכובת שנקראה ארסן קופרי מימן. בבני אדם, חשיפה לארסן יכולה לפגוע בדרך בה תאים מתקשרים ומתפקדים, ורמות גבוהות של ארסן נקשרו ישירות לסרטן ומחלות לב. כתוצאה, עובדי מפעלי בדים מהמאה ה-18 הורעלו לעתים קרובות, ודווח שנשים בסמלות ירוקות התמוטטו מחשיפה לארסן על אורן. נטען שפשפשי מיטה לא חיו בחדרים ירוקים, ואפילו שיערו שנפוליאון מת מהרעלת ארסן איטית משינה בחדר השינה שלו, בעל טפט ירוק. הרעילות הגבוהה של הירוקים האלו נשארה סמויה עד שמתכון הארסן פורסם ב-1822, ו100 שנה מאוחר יותר נעשה בו שימוש כקוטל חרקים. ירוק סינתטי כנראה היה הצבע הכי מסוכן בשימוש נרחב, אבל לפחות הוא לא היה רדיואקטיבי כמו רדיום. צבע אחר כן היה, כתום. לפני מלחמת העולם השנייה, יצרני כלי אוכל קרמיים השתמשו בתחמוצת אורניום לציפויים צבעוניים. התרכובת יצרה אדומים וכתומים בוהקים, שהיו מאוד מלבבים, אילולי הקרינה שפלטו. כמובן, קרינה הייתה משהו שלא היינו מודעים לו עד סוף המאה ה-18, שלא לדבר על סיכוני הסרטן הנלווים, שהתגלו הרבה יותר מאוחר. במהלך מלחמת העולם השנייה, ממשלת ארצות הברית החרימה את כל האורניום לשימוש בייצור פצצות. עם זאת, מנהלת האנרגיה האטומית הקלה על ההגבלות ב-1959, ואורניום מוחלש חזר למפעלי הקרמיקה והזכוכית. ייתכן שכלים כתומים שיוצרו בעשור אחר כך מכילים כמה תכונות מסוכנות על פני השטח שלהם עד היום. הידועים הם כלי פיאסטה ישנים שעדיין רדיואקטיביים. ולמרות שהקרינה נמוכה דייה כדי לא ליצור סיכון בריאותי רשמי, אם הם על מדף, המשרד לאיכות הסביבה בארצות הברית מזהיר נגד אכילה מהם. למרות שעדיין נתקלים לפעמים בבעיות עם צבעי מאכל סינתטיים, ההבנה המדעית עזרה לנו להרחיק צבעים מסוכנים מחיינו. לסרטונים מרתקים בנושאים כמו סיפורי היסטוריה, הרפתקאות בחלל החיצון,
פילוסופיה המאתגרת את החשיבה ותשובות לכל שאלה אפשרית על גוף האדם, הרשמו לערוץ. זה המקום לעדכונים ולסיפוק הסקרנות שלכם.